חברים, כאן יועד וגם גל. תגיד שלום גל. מה כל חברים? היום פתחנו קלן בשביל מי שהסאב שלי ביוטיוב ורוצה להיות איתי בקלן ונשחק בו בלייב. הנה זה השם. אז תצטרפו לקלן הזה, זה קלן שאני מקווה שהיא תגיע מתישהו רחוק. אז נסביר להם על איזה אתגר אנחנו... אני רק ממליץ לכם על הסרטון הקודם של יועד, סרטון ממש טוב, של 2 נגד 2, חכה רגע. נשים קישור בתיאור, נשים קישור בתיאור. זה בתגובות, סרטון ממש טוב, תלכו לראות. תקשיבו, אנחנו עושים את אתגר הרקע, אז בואו נתחיל. שלחתי גל. טוב. על איזה ארנה? 8. לא בא לי, אני אשלח. נו. יועד, ממתי פה ארנה 4? זה מעצבן. טוב, יועד, אני מה נתחיל עם סתם פעם. אידיוט. לא! שונא אותך. עושים ככה גרייביארד. לא, יועד, הגזמת. הגזמתי רואה גרייביארד רק מוריד טאוור. רק. נכון צופים, נכון? רואה, מסכימים איתי. טוב, אני שם פקה, יש לך הגנה? יש לי. אני שם גם רייג', אין לי כוח עכשיו לפקה השמנה הזאת. מי שיודע, גם אביב יהיה איתי שותף לסרטונים בעתיד, אבל עכשיו פשוט נתפס לו צוואר, אז הוא לא יכול. כן, אביב יעשה עם יועד ואיתי סרטונים בעתיד. מי שממש נותן סאב לערוץ של יועד ומכיר אותי מסרטונים קודמים. לא, גל. אני עדיין מעלה את הסרטון שלי איתך. מה זאת אומרת? אז בקיצור הוא חדש. הסרטונים שלי, אני אספר לכם משהו. בעריכה שלי, עם הסרטונים הראשונים שלי ושל גל, טיפה נדפקו בגלל כל מיני מילים לא יפות. אז מחקתי אותם. וזה הסרטון הראשון של גל. אצלי. כאילו, לא, צילמנו איזה 20 סרטונים ביחד. צילמנו, אבל... לא, יועד, מה עשית? תגן. אין לי הגנה. למה שמת את הפק הריבונו של העולם? טוב, אני לא אוריד את זה בעריכה, כדי שיצחקו טיפה, מה? תמות הנאמן, אני אגיד לך. תזכרו את זה, תזכרו. טוב, בוא נתחיל מההתחלה. הפעם לא להגזים. יאללה. נו, שלחתי. אני שלחתי. אני מקווה מאוד שזה ארנה. ימי. יועד, להרגיע. מה אתה עושה? ימתום. סתם! מי שמכיר את אינדיקלש ייתן בסאב. ומי שמכיר את סם רויאל שייתן בסאב. יא מעצבן. בוא לפה, פיקה מעצבנת. איזה פיקה שמנה. היא לא שמנה, היא מלאה. כמו פרק הזה מכאן גרנו בכיף. מי יכול לקרוא כזה בכיף? אני רואה שנות ה-80, אני לא יודע מה איתך. סקולם הזה מתמתק את הסקלטונים. איזה צבי... איך זה מגן מהפקה המלאה הזאת? מה, הגנה? אין לה הגנה עכשיו, יש לו רק גרייביארד. כן, גרייביארד אחר כך. מה, לא הרסת לי סינג'יינט? בסדר. אין לי כלום. בוא לפה, פקה שמנה. יועד, יש לך ג'יינט בסייקל? כן, יש לי. עכשיו שמתי. למה הספיריט תמיד קופצת במקומות הכי לא מתאימים? שונא אותך, הספיריט. זיפזופ.
שיט. רציתי להתנקם טיפה באי ספיריט. פה טומבה. אני מתחיל עם הטומבסטון. טומבסטון אומרים. לא פה שמים את הקולקטורים. פה שמים את הקולקטורים. לא, אני מעכב את הג'יינט. לא שואל אותך. פה שמים את הקולקטורים. איפה שאני שמתי. מעכבים טומבסטונים? כן, זה כמה מעכבים טומבסטונים. זה חדש לך? לא, פעם לא עשיתי את אתגר הגול. אתה יודע, סקה. גל, יש מזה שאתה מגן לי מג'יינט? לא, אין לי. אז אני אשים גרביארד. זיפ. איזה זאפ טוב, תאמינו לי, הזאפ הכי טוב שראיתי בשנה. סתם זוחק. מה זה בשנה? ביקום? בהיסטוריה. בציוויליזציה המוכחדת. מה אני אגיד לך? וזיפ. והגעתי לעוד פאמפ. גל, למרות שלא משלשים אותך, שים את הספיריט. כי הם הרבה מדי, מה אני אגיד לך? טומבסטון היום, תקשיבו, כל מי שיש לו רויאל ג'יינט בדק, אני ממליץ לו להוציא אותו. זה קלף מסריח, אבל אך טוב. אני משחק עם רויאל ג'יינט, זה קלף טוב חברים. אל תקשיבו לגל, הוא משמש דוגמה לרעה לילדים. לא, אבל יועד, למרות שזה קלף מסריח, זה קלף טוב, אתה חייב להודות. יאללה, תתחיל כבר. לא, עוד 2 מכל צד וזהו. יאללה, תתחיל, אין לי כוח אליך. טוב. זה מעצבן? יאללה, תתחיל כבר. בטוח שמעכבים את זה ככה? ככה מעכבים את זה. אני ואביב עשינו על זה סרטון, אבל השתבש טיפה בעריכה. תמיד משתבש לך בעריכה, בעלש. זה לא אשמתי, אני רוצה לדפוק עריכה כבדה, אבל הנפח של החבילה שלי לא כל כך טוב, בוא נגיד את זה ככה. אז לא, גל, שמים קלון בסוף. לא. לא. גל, תציל אותה. תתעכבו על הסקלטונס האלה עדיין. גל, אתה מגיע לעוד פקה? אני ממליץ לך להגיע לעוד פקה. ולקלון. שים קלון! טרנקס. עשינו הרבה פקות יחסית, זה קשה. סקרינשוט? עכשיו לקחתי. תספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. שזה יחסית הרבה, כי זה עשינו את זה הפעם הראשונה. טוב, אז גל, אנחנו עכשיו עושים את אתגר... האינפרנו? לא. כן, אינפרנו דרגן. טוב. אני תוקף, לא רוצה, בחיים שלך לא. רוצה אני מגן. רוצה אתגר האוגרייזנר? זה קשה. אני יודע. אני ואניר פעם אחת הצלחנו את אתגר הלאבה פאפ. עשינו בערך איזה 100. כן, כי לאבה פאפ זה ממון. יאללה, טוב, אתה מוכן? ימדק אתגר איזה? אינפרנו דרגון. תקשיב, יואב. כן, אני מוכן למדק. גרייברד זה גם להגן מאינפרנו דרגן. אני יודע. אני שם גם סקרמי כדי להגן מאינפרנו דרגן. לעכב יותר נכון. מי יותר מעצבן? גל? או אביב? עוד מעט תראו את אביב בעתיד. העלית סרטון עם אביב? כן, עכשיו אני מעלה אותו, הוא יגיע עוד שעה. אצלכם זה עוד יום. אביב מעצבן, לא כדאי לכם לצפות. הוא משקר. אני עוד יותר מעצבן. המורות בוכות בגללי. נכון. אז הם חייבים לראות אני אולי אשחיל איזה קטע בעריכה באיזה סרטון אחד. הכנסתי. אתה מוכן? כן. בשביל זה מפיקיר. הייתי יכול על ארנה S9, אבל לא רציתי. איך נגיד עכשיו נוסיף פה עוד גרייביארד. עוד גרייביארד מלחמה על הטאוור.
לא הגזמת. לא הגזמתי, נכון, לא הגזמתי. רק כרמל הטוער העליון שלך נמצאים. דן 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 דן, אני עושה סייקל. אני מסקרן. לא, שונא אותך. אין לי כלום להתקיף, זה מעצבן אותי. סקרמי, גרייביארד. כן, אבל ששתי טאורים מוארים, מצער על הראשים דרך אגב. ואצלי אתם שומרים דורה זה לא אני רואה, זה אח שלי הקטן אז. לא, גל רואה. כן, אני רואה דורה, זה התוכנית הכי טובה בעולם. כן, באמת, בכיתה הוא חופר לנו על דורה, איזה תוכנית טובה דורה. יואב, תקשיב, מתקשרים אליי. תעצור רגע את הסרטון, נחזור אליכם עוד שנייה, שגל ימשיך. לא באמת התקשרו אל גל, הוא עבד עלינו. יאללה, נתחילו מפמפים? שונא אותך גל. גם אני אותך, אבל אין מה לעשות, החיים קשים כמו שאומרים. תביא כבר אליקסר! איך בא לי עכשיו לזרוק לך פריז? אם אתה עושה את זה, אתה מעניין. אין לי פריז בדק, צחקתי איתך. למה אין לך פריז בדק? זה דק טוב לעכב את זה. יואב, למה אין לך פריז בדק? כי אני שונא אותך. אז בגלל זה אין לי פריז בדק. אתה רוצה לעצבן אותי? כן. מה אתה חושב? מה, סתם ככה אין לי פריז בדק? אני מפשל? יואב, איך אני נשמע בטלפון? מצוין. כן, הפעם באמת, רגע, מישהו אצלי בדלת, אני חוזר אליכם. לא, תעצור את השלטון, אותה. מי זה? טוב, יאללה, תמשיך. לא עצרתי אותו. יאללה, תתחיל. תתחיל כבר. התחלתי. התחלת. בוא נשים לו סקרמים. לא שמתי כלום. אוי זה. טומסטן. רגע, אין לי. מה לדעתכם? כמה מינפנו דרגונים נעשה עכשיו? כמה אתם אומרים? פעם קודמת הצלחנו הרבה, נכון בדרך? ב-50. כבר מתחיל קצת להיתקע, נכון? לי יש טיפה בגים. גם לי. יו, איך אני מאמיס על המינפנו דרגונים האלה? והם לא נכנעים. רק איזה 5 סקלטון. תגן! וואי. זהו. המסך שלי עוד שנייה קורס בדוק. זה לא שם כלום. מה שעתי לא יבא? מהר שים! לא מספיק לשים כלום. אליקסר עולה לי לאט. וואי, איזה באג. תקשיבו, נראה לי שברנו שיא עולם. לא, הגזמת. שיא הארץ פחות. לא, גם לא. גל, אנחנו עדיין רק באמצע. ואתה קולט. מצליח פה המון, זה בטוח. נכון. זה מה שבטוח. חכה. יש פה איזה 70 כבר. פחות, גל, השתגעת. 50 בערך. פחות. עכשיו 50. בוא נראה אם אני מצליח לעכב את זה עוד דקה. עוד קצת. לא, עוד מעט יש לי עוד כלום, מהר, גל! לא! אומייגאד! אני עוד אחד לפחות, איזה סקרינשוט? לקחתי. אומייגאד! אז כן נגמר הסרטון להיום. אז יאללה ביי. תודה רבה שצפיתם